אנחנו נדבר עם נועם סגן כהן, מרצה ומדריך טיולים מאורגנים, על אטרקציה שתוכלו למצוא ביעדים שונים בעולם לחובבי אדרנלין. שלום נועם. שלום וברכה, בעיקר לחובבי אדרנלין שמחפשים עוד משהו מעניין לעשות. כן, כאילו שלא חסר לנו אדרנלין במדינה, אבל עוד קצת, עוד קצת. מה זה בעצם גלישת צמרות עצים? למעשה קודם כל מדובר בתרגום של המושג באנגלית קנופי. קנופי זו צמרת, צמרת של עץ, והכוונה היא לגלישה על גבי כבלי מתכת שמתוחים בין צמרות עצים, בדרך כלל באזור כמובן מיוער, יערות גשם טרופיים או יערות אחרים. ואולי זה מזכיר לנו קצת את מה שהיינו עושים פעם בילדותנו בתנועת הנוער, בקטן כמובן, היינו מטפסים לאיזה מגדל עץ גבוה וגולשים באמצעות אומגה לתוך איזה ארגז חול. היום כמובן שמדובר במשהו הרבה הרבה יותר אטרקטיבי, מזריק אדרנלין בקצב חזק מאוד לדם, מכיוון שלא מדובר במגדל עץ קטן ובגלישה לתוך ארגז חול, אלא על קטעי גלישה שעשויים להגיע למרחקים פנטסטיים של מאות מטרים, והיום אפילו יותר מקילומטר באוויר. אנחנו כמובן לא מחזיקים ביד באיזושהי אומגה כזאת, כמו אז בצופים, אלא קשורים ברתמה, בדומה למה שקורה בגלישת סנפלינג, רתמה שיושבת עלינו עם טבעת אבטוח, כמובן עם אבטחה כפולה, מאוד בטוח, מאוד מסודר, ציוד ברמה בינלאומית גבוהה. אנחנו נקשרים למעשה, עולים כמובן בגובה לאיזושהי צמרת של עץ, או אפילו מגדל בהתחלה, ואז גולשים, פשוט גולשים, כאמור, למרחקים של מאות מטרים, זה אומר עשרות שניות לעתים באוויר. הרעיון הוא כמובן החוויה, האדרנלין, וכמובן הנוף. אנחנו גולשים בתוך יער גשם טרופי, אם זה באזורים טרופיים, או בתוך נופים קצת אחרים. תכף נגיע באמת לעניין איפה אפשר לעשות את זה, אבל השורה התחתונה היא שאנחנו גולשים קטע, מגיעים לנקודה נוספת, משתחררים מאותה ריתמה, עוברים לקטע חדש, שוב הבטחה, שוב גולשים, משתרים שיש בהם 6, 7, 8, 10, 14 תחנות כאלה, כלומר באופן מצטבר אנחנו יכולים לבלות 2, 3, 4 קילומטרים באוויר. זה ללא ספק אטרקציה גדולה מאוד. כן, רציני. איזה גילאים דרך אגב, מאיזה גיל אפשר להתחיל לעשות את זה? למעשה זה פתוח כמעט לכל הגילאים, כמובן לא לילדים קטנים בגילאים של 3, 4, 5, 6. אני לא יודע אפילו להגיד האם האתרים עצמם, אני מניח שבחלקם יש הגדרה לגיל מינימום, אבל ראיתי בהחלט ילדים בגילאים של 8, 9, 10 גולשים בכיף. אגב, הגיל המקסימלי לא מוגבל, והיו איתי אנשים גם בני 70 ו-80, שגלשו והודו לי אחר כך על השכנוע, שאין ספק שהיה צריך לשכנע, כי החוויה היא חוויה פשוט מדהימה. אגב, בהקשר הזה נציין שלפחות בגלישה הראשונה, יש גם אפשרות לבצע גלישת טנדם, מה שקוראים גלישה משותפת. כלומר, נקשר למדריך מקומי, ואנחנו יחד איתו, פיזית, קשורים באותה ריתמה, גולשים איתו ביחד כדי לחוש את הפעם הראשונה, ואחר כך כמובן לגלוש לבד. את הגלישה הזו אנחנו כמובן יכולים לבחור אתרים רבים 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 בעולם. דיברנו על קוסטה ריקה בשיחה שהייתה לנו קודם, כדוגמה. דיברנו על קוסטה ריקה כיעד לתיירות אקולוגית, וזה משתלב מצוין, כי אותו יער גשם, שאולי עתיד היה להיכרת ואולי רצו לבנות שם משהו אחר, היום משמש כאטרקציה כמו שהוא. כלומר, אנחנו שומרים על יער הגשם, גולשים בין צמרות העצים באמצעות הקבלים, כפי שתיארתי, והיער נשאר. בעלי החיים שם, הציפורים שם, הקופים שם, הטוקים, כל יער הגשם כמערכת אקולוגית עדיין שם, חי וקיים ונושם, וזה כמובן שילוב שאנחנו כמטיילים, בהחלט מחפשים אותו, שילוב של משהו שהוא טבע, לא פגענו בו, להפך, אנחנו בעצם תרמנו לכך שיער הגשם לא יקרה. חוץ מקוסטה ריקה אפשר לבצע גלישות צמרות בהרבה מאוד מקומות בעולם, אם זה במרכז אמריקה, אם זה בדרום אמריקה,
אני אזכיר דוגמאות, גואטמלה, צ'ילה, ארגנטינה, אם זה במזרח אסיה, בתאילנד יש היום כמה וכמה אתרים כאלה, גם במדינות נוספות במזרח אסיה, וכמובן בעוד ועוד מדינות נוספות בעולם שקצרה היריעה מלהזכיר את שמותיהן. איך נדע בעצם איך לבחור את האתר הנכון, את היעד הנכון בשבילנו לעשות את הגלישה הזאת? אנחנו נבדוק בדרך כלל מי הם האתרים הוותיקים והטובים. איך לבדוק את זה? שוב, כמובן באינטרנט, עצות של מטיילים אחרים. איזה אתרים יש להם אתר אינטרנט מכובד ויפה? יש היום הרבה מאוד אתרים, לצערנו, שמנסים לרכוב על הגל כמובן. מקימים איזשהו אתר, בדרך כלל כמובן גם נושא הבטיחות יהיה כאן יותר בעייתי. פחות פיקוח, פחות שימוש בציוד בטיחותי וציוד של חברות בעלות שם בעולם. זה אומר שאנחנו בהחלט נרצה לשאול מקומיים, אם אנחנו מטיילים בקוסטה ריקה, אנחנו נשאל את החבר'ה המקומיים, מדריך מקומי, בית מלון, תגיד איזה כאן האתר הטוב והמוצלח. מן הסתם בדרך כלל גם יהיה קשר לעלות. אתרים שמנסים ככה להיכנס לעניין, מציעים את אותה גלישה במחיר קצת יותר זול. מחיר זול עשוי להיות נורה אדומה. בעניין הזה הבטיחות היא מאוד מאוד חשובה, ולכן אני בהחלט ממליץ ללכת לאתרים מסודרים, אתרים מכובדים שיש להם גם אתר אינטרנט, שמראה ומציג את סוג הציוד, ותק, ניסיון בענף הוא כמובן גם חשוב, וכמובן כמובן, איפה אנחנו מבצעים את הגלישה. היום הרבה מאוד אתרים מציעים גלישה שהיא סתם מעל איזה שדה חקלאי, מעל כביש, מעל איזה בריכת דגים. זה כמובן הרבה פחות אטרקטיבי. האתרים הטובים והאיכותיים והמקצועיים מציעים גלישה באזורים מאוד מאוד אטרקטיביים, כמו למשל יער גשם טרופי, גלישה מעל הצמרות ובין הצמרות, וזה כמובן עשוי לספק לנו את הערך המוסף, מעבר לאדרנלין, גם נוף יפה ומעניין. נהדר, טוב, באמת לעוף, אבל לא לשכוח את הבטיחות, זה לא פחות חשוב. תודה רבה, נועם סגן כהן, על הדברים המאוד מעניינים האלה. תודה ובהצלחה לכולם בתעופה.